אז אני שמחה להזמין את דוקטור אביטל קייץ-צדוק, ראשת המחלקה לעבודה סוציאלית, והחל מהשנה הבאה ראש התוכנית לתואר שני בעבודה סוציאלית בהתמחות טראומה וחוסן במרכז האקדמי רופין. אביטל. טוב, פעם זה היה לא לעלות אחרי תינוקות, חתולים, כלבים, עכשיו שמתם אותי אחרי חייל המילואים, זה אבוד מראש, אי אפשר להתחרות. תודה דביר על הכל. אני רוצה רגע לבקש שתעמדו שנייה, הם פה מהבוקר, אני אשחרר אותם קצת, תעמדו רגע במקום, כולם לעמוד. יד ימין קצת לסובב, קדימה. אני לא מדסניקית ביום יום, כן, אבל בכל זאת, יד קצת אחורה. בסדר? יותר טוב? יופי, יאללה, בואו נשב. אני אדבר על השאלה, התערבויות טיפוליות אחרי השביעי לאוקטובר, האם אנחנו זקוקים לשינוי פרדיגמה. אני רוצה להתחיל רגע משני דברים שגם אישיים וגם משפחתיים ומקצועיים שהובילו אותי לבמה הזאת היום, וגם לשאול איזושהי שאלה קטנה ואז נמשיך. אז קודם כל, הנושא הזה של צמיחה מתוך משבר הוא לא חדש בשבילי. אני כבר 20 שנה עוסקת בזה במחקר ובפרקטיקה. העניין שלי בנושא הזה התחיל מהמפגש עם נערות וצעירות שחוו מצבי קושי ומצוקה, שאיתם עבדתי כעובדת סוציאלית. להגיד מצבי קושי ומצוקה זה טיפה מכובס, היות והצעירות שאני עבדתי איתם עברו זוועות. היו גם זוועות בישראל לפני השביעי לעשירי, לא כולם מודעים לזה, התעללות מינית, אלימות, הזנחה, התעללות פיזית וכו'. זאת האוכלוסייה שאני עבדתי איתה, והמפגש איתם העלה לי את השאלה איך מסתגלים חיובית אחרי הדברים הנוראים האלה, לפעמים מגיל מאוד מאוד צעיר. וכיוון שזה מאוד סקרן אותי השאלה הזאת, המשכתי עוד הרבה שנים לעבוד עם הנערות וללמוד מהן והצעירות, וכשהייתי צריכה לבחור נושא לדוקטורט שלי, זה היה הנושא שלי. והידע שצברתי מאז, גם בדוקטורט, גם במחקרים מאז, על חלקו אני אזכיר היום, והוא שהוביל את זה שיצא הגורל, ואחרי השביעי לעשירי אני קצת, היה לי תחושה שאני יודעת קצת לאן אנחנו צריכים ללכת מכאן, בחלק מהמובנים, וגם ברמה האישית. אני דור שלישי לשואה. עצם זה שאני עומדת פה על הבמה היום מולכם, זה מראה מהגרוע מכל אנחנו יודעים לקום. עשינו את זה כבר. כשאתם רואים פה על השקף מולכם את המילה התערבויות טיפוליות, רובכם סביר להניח מדמיינים שני אנשים יושבים בחדר ועושים טיפול, אבל אני כבר גם כ-20 שנה עסוקה בשאלה, מה זה טיפול? מהו טיפולי? האם רק ככה נראה טיפול, או אולי יש עוד דרכים שזה נראה? ועל זה אנחנו נדבר קצת היום. אז מכל עבר אנחנו מבינים שהצרכים הם גדולים. אוקיי. תודה. הצרכים הם גדולים מאוד, הנה ביטוח לאומי מראה לנו כמה גדל אקספוננציאלית המספר של נפגעי פעולות האיבה מאז השביעי לעשירי, אנחנו יודעים על היקף הפציעות בקרב חיילים שהוא לא רק פציעות ברמה הפיזית אלא שלפחות 20 מהם זה יהיה גם פציעה נפשית, אנחנו שומעים מנט"ל על עלייה גדולה מאוד של הפניות לקו הסיוע ושל המטופלים שלהם, אנחנו שומעים את המחקרים שיוסי, יובל, אחרים מציגים לנו, וכל הדבר הזה פוגש מה? פוגש מערכת של מערכות של בריאות ושל רווחה שהיו מורעבות עוד לפני השביעי לעשירי. בסדר? שהולכים ובודקים מי יטפל בנו, בכולנו, מגלים שיש במדינה הזאת מעט מאוד פסיכולוגים, מעט מאוד פסיכיאטרים, כשעושים השוואות בינלאומיות, מגלים שמצבנו לא הכי גרוע, אתם יודעים מי, אם זה מנחם פה מישהו, אז נגיד אנחנו במצב יותר טוב, נגיד מאיראן וממצרים, אוקיי? אז זה אולי ינחם.
אנחנו רואים שיש המון אנשים פר פסיכיאטר, בואו נחשוב אם אנחנו נצטרך או מישהו מהאהובים שלנו יצטרך לראות פסיכיאטר, אז כמה זמן זה ייקח ומתי אנחנו נראה אותו, או את הפסיכולוג או הפסיכולוגית. עובדים סוציאליים ועובדות סוציאליות יש קצת יותר, אבל אני מכירה אותם טוב, אני חברה שלהם כבר 20 שנה. הם היו עמוסות עוד לפני השביעי לעשירי. יש לא מעט בעיות חברתיות במדינה הזאת ואנחנו מטפלות בהן כל הזמן, וידינו עמוסות מאוד עוד מלפני כן. הדבר הזה רץ ברשת כבר הרבה זמן אחרי השביעי לעשירי. אנשים התחילו להיות מוטרדים מהשאלה מי באמת יטפל בנו אחרי כל הדבר הזה. ואם נענה על השאלה שמופיעה פה, איך משיגים פסיכולוג ל9.3 מיליון אנשים, אז מי שמכיר טיפה את זמני ההכשרה של המקצועות הטיפוליים, עבודה סוציאלית, פסיכולוגיה, פסיכיאטריה, מבין שזה לוקח שנים. אין לנו בנמצא להוציא מהכיס למחר, למחרתיים, אפילו לעוד שנה, להכפיל את הכמויות או לשלש, או אין לנו, פשוט אין לנו. היות ואני עובדת סוציאלית, כשאני שומעת שיש בעיה או אי הלימה בין צורך לבין מענה, אני לא שוקעת לדיפרסיה חמורה, אלא אני שואלת רגע, אז בואו נעצור שנייה ונחשוב מה עושים. בסדר? זה ככה חינכו אותי, ככה אני מחנכת את דור העתיד, זה מה שאנחנו עושות כעובדות סוציאליות, לא שוקעות, אלא חושבות מה עושים. אז יש 4 דברים שאני חושבת שאנחנו צריכים ללכת לכיוונים האלה, ועליהם אני אדבר בזמן שנותר לי. ואני רוצה להתחיל מאיזושהי אנקדוטה. מדי פעם קוראים לי לייעץ לכל מיני גופים, משרד הרווחה, קרן רש"י וכולי, כל מיני מפתחים, גופים שמפתחים תוכניות חברתיות מתוך הידע והמומחיות שלי. הייתה איזושהי תוכנית פיילוט שפותחה והצליחה מאוד יפה וככה עבדה מאוד יפה, אבל הפיילוט עמד להיגמר, הכסף עמד להיגמר, והשאלה הכי גדולה בתוכניות הפיילוט היפות האלה זה איך ממשיכים אחרי שהפיילוט נגמר. ואיך משיגים תקצוב של מדינה, שהוא קצת יותר רציף בדרך כלל. וישבנו כמה מומחיות ככה סביב שולחן, ואמרה אחת המנהלות של התוכנית, באמת שאלה, אמרה, אבל אני לא מבינה, השירות שלנו שנמצא בקהילה, הוא מונע הרבה אשפוזים פסיכיאטריים. משרד הרווחה לא היה רוצה את הדבר הזה? פנתה אליה מישהי אחרת מהצד השני של השולחן, בתגובה אולי קצת צינית, אולי קצת ריאלית, אולי, לא יודעת, אולי הבוחן מציאות שלה דווקא היה תקין, ואמרה לה, באיזה עולם את חושבת, משרד ממשלתי אחד, שזה משרד הרווחה, מוציא כסף בשביל לחסוך כסף למשרד ממשלתי אחר, שזה משרד הבריאות. אתם מבינים את הבעיה שלנו? אנחנו מפוצלים בין המון מערכות ומשרדים שלא תמיד רואות את טובת האזרח, כי כשעושים תוכניות בקהילה זה משרד הרווחה מממן, אבל כשמישהו זקוק לאשפוז פסיכיאטרי זה כבר משרד הבריאות מממן. ואז נשאלת השאלה מי יממן את הדברים שאני תכף ידבר עליהם. אני כל כך מקווה שאחרי השביעי לעשירי אנחנו נראה מעבר למשרדים, לבירוקרטיות, לחלוקות שבסופו של דבר אנחנו הציבור משלם עליהם מחיר, וננסה לעשות דברים קצת אחרת. אז הדבר הראשון שאני רוצה לדבר עליו הוא הנושא של מניעה. הוא הנושא של מניעה. אני רוצה לטעון שבאופן כללי במדינת ישראל אנחנו, גם המקצועות הטיפוליים, אבל גם בכלל לא עוסקות מספיק במניעה. אני מדברת על מניעה של מצבי התחלואה בבריאות הנפשית החמורים יותר, שאנחנו רוצים לנסות למנוע אותם. כי אני רוצה לספר לכם סוד. מכל בחינה שהיא, בין אם זה מוסרית ובין אם זה כלכלית, עדיף לנו למנוע בעיות מאשר לטפל בהן בדיעבד. כל בעיה שאתם יכולים, אנשים העמיתים שלי מהתחום יודעים, כל בעיה שאת יכולה או אתה יכול לטפל בה בקהילה, זה יהיה יותר זול מלטפל בה בתוך אשפוז. ועל כן אנחנו חייבות לחשוב על העניין הזה של מניעה, ונשאלת השאלה, מי צריך לעסוק במניעה? אגב, איזה משרד ממשלתי אמון במדינת ישראל על מניעה? שאלה טובה, נכון? אני טוענת שכולם היום במדינת ישראל, כולם צריכים לעסוק במניעה. כשאני אומרת כולם, אני מדברת על כל מי שפוגש אנשים, גנים, בתי ספר, קופות חולים, הצבא,
האקדמיה, מקומות העבודה, כולם. אגב, ויש מקומות שבהחלט החלו ועושים, הצבא עושה היום הרבה יותר מאמצי מניעה ממה שהיה לפני 40-50 שנה. הסרטונים שראיתם פה, שדבי הסבירה לכם מה אנחנו עשינו יום אחרי השביעי לעשירי, פעלנו המון במישור הזה פה ברופין, גם בקופות החולים, התחילו עם להעסיק נאמני חוסן אחרי השביעי לעשירי והתחילו לעבוד על זה, אבל אנחנו צריכים יותר להקדיש בכיוון הזה ולמנוע מראש את ההתפתחות של המצבים. אחד הדברים שפחות ראינו בגרפים החשובים היום בבוקר לגבי, אני מכירה אותם היטב, לגבי מה קורה לסימפטומים פוסט-טראומטיים, בסדר? כל האפשרויות, הדבר שלא ראינו זה מה נמצא בתווך. מה שנמצא בתווך זה שירותים, זה דברים שקורים, בסדר? זה לא, אצל חלק מהאנשים הירידה תהיה טבעית וחלק מהאנשים יצטרכו קצת עזרה מאיתנו. וגם על השאלה איך צריך למנוע, אנחנו לא, אני חושבת שמחר כל גן ילדים, כל בית ספר, כל מקום צריכים לעסוק בדבר הזה, ואנחנו גם יודעים את הדרך לשם. אני לא ארחיב כרגע כי אין לי מספיק זמן, אבל מאמר מצוין של סטיבן אופפול ועוד 20 אנשים מומחים ומומחיות, כולל זהבה סולומון שלנו, מרחבי העולם, שישבו והכתיבו לנו את העקרונות המנחים להתמודדות עם טראומה קולקטיבית. יש ממש מפת דרכים, מה אנחנו צריכים לעשות, שהיא מיודעת ראיות, היא מבוססת מחקרית ונעשתה כבר בעולם במקומות שונים. אני באופן אישי כבר לאלפי אנשים עשיתי הרצאות והסברתי הרבה יותר לעומק על העקרונות האלו, ואני אמשיך ככל שיקראו לי וירצו את הידע הזה ויבינו איך אנחנו מונעים. הדבר השני שאני רוצה להציע הוא יותר התערבויות קבוצתיות. תראו, אני מכורה לקבוצות ואני לא מתביישת להודות בזה, אני מנחה קבוצות, מכשירה מנחי קבוצות, חוקרת קבוצות הרבה מאוד שנים, ואני רוצה לספר לכם שאנחנו יצורים חברתיים. אנחנו כל הזמן נמצאים בחברת אנשים, אנחנו כל הזמן רוצים בחברת אנשים, ואנחנו זקוקים לאנשים. אמרה אחת, היה לנו ישיבה של מנהלות ומנהלי בתי הספר לעבודה סוציאלית בארץ, אחרי השביעי לעשירי, ואמרה שם אחת המנהלות ציטוט מאוד יפה שהשארתי אותו, היא ציטטה חברת סגל שלה שאמרה, תראו, אנחנו נפגענו ביחד, אנחנו נחלים ביחד. אנחנו צריכים להכניס יותר אנשים לחדר להתערבויות קבוצתיות, אנחנו עושים את זה כבר, אבל לא מספיק בשדה. אגב, עשינו פה מחקר, התחלנו אותו 5 שבועות אחרי השבת השחורה, אני ועמיתה נוספת שלי, תודות למענק מחקר שקיבלתי מהנשיא, והתחלנו לחקור התערבויות קבוצתיות בעת הזאת. ממצאים מרתקים, אין לי מספיק זמן להכניס אתכם, אני רוצה רק לתת אולי ממש נגיעה קטנה. למה זה חשוב בעת הזאת? והציטוט הזה הוא ציטוט של פסיכולוג שאנחנו מראיינות אותו ממש 5 שבועות אחרי השבת השחורה. התמות אגב מאז השתנו, הדברים השתנו, אבל בואו נזכר מה היה אז. והוא אומר לנו, אני חושב שההבניה זה המשימה המרכזית מבחינתי. ההבניה, הנרמול, הבניה של חוויה, מציאת מילים בתוך טווח שהוא לפעמים יש אנשים שצריך לבסט אותם בצורה יותר ישירה, אבל מבחינת ההבניה, כאילו המרחב, התיקוף, נרמול, ואז למצוא משהו משותף. זה שוב ושוב הדבר הזה, זאת אומרת, אני חושב שהאיכות הטראומטית היא כאילו של הצפה, של יותר מדי. אבל אני חושב שבהקשר הקבוצתי, מה שנותן את הכוח, ואני עובד עם צוותים, אני עובד עם אנשים שצריכים ביום יום לעבוד ביחד, זה העיניים הטובות של הקולגות האחרים בקבוצה. זה לשמוע שלא רק אני בימים הראשונים לא ידעתי מימיני ומשמאלי, לשמוע שגם אני בודקת את כל המנעולים לפני שהולכים לישון, זה לתקף את זה, אבל גם לארגן. כי אחת הסכנות הגדולות בטראומה זה הבידוד, זה הבידוד. אני משתגע לבד, אני השתגעתי לבד, אני היחידה שערה כל הלילה ומסתכלת במצלמת אבטחה לראות אם הטנדר הלבן של החמאס עובר, או אני אפילו לא מעיזה להגיד איזה מחשבות עוברות לי בראש. אז זה תמה קטנטנה של התיקוף שהוא כל כך חשוב שכולנו נקבל אותו, כי הוא אחד העקרונות שאנחנו צריכים לקבל בטראומה, וזה יכול לקרות בקבוצות ועוד המון דברים נוספים. לפני שנגיע לעיקרון השלישי, אני רוצה לשאול אתכם, איפה אנשים ברוב הזמן שהם ערים, איפה הם נמצאים? בעבודה, תודה, איפה עוד? בבית, איפה עוד? יופי, רשתות, לימודים, נכון?
אנחנו צריכים לחשוב יותר על יצירת מערכות מודעות טראומה. בשנים האחרונות אני עוסקת יחד עם קולגות במחקרים שבהם אנחנו בוחנות איך הטראומה, במקרה שלנו טראומה מילדות, משתקפת ובאה לידי ביטוי בעולם התעסוקה בבגרות. חבר'ה, אם מישהו חושב שאדם שעבר אירוע טראומטי, הטראומה הזאת יוצאת החוצה רק בשעה שהוא מגיע לפסיכולוג או לפסיכולוגית לטיפול, הוא טועה. הטראומה מבצבצת בכל מיני דרכים, בכל מיני מצבים, ובטח במקומות שבהם אנחנו נמצאים רוב שעות הערות שלנו, אם זה בלימודים או בעבודה, והמערכות לא כולם יודעות איך להתמודד עם זה. אז אצלי במחלקה מלמדים קורס טראומה וחוסן, אבל אולי כל הסטודנטים היום במנהל עסקים ברופין צריכים ללמוד קורס בטראומה וחוסן, כי הם הולכים לנהל את דביר ואת החברים שלו עוד שנתיים שלוש, ומה הם יודעים על ליצור מערכת שהיא מודעת טראומה. אני חושבת שאנחנו צריכים לחשוב על זה יותר, וזה אומר שכל אחד מאיתנו בכל מערכת היום צריך לייצר, ויש לנו קווים מנחים, אנחנו יודעים איך לעשות את זה אנשי המקצוע, מי שעוסק בזה, אנחנו צריכים להרחיב את הידע ולייצר מערכות מודעות טראומה. העיקרון הרביעי שאני אדבר עליו והאחרון הוא העיקרון של שילוב והכשרת מומחים מניסיון חיים, באנגלית experts by experience. הנושא הזה הוא מאוד קרוב לליבי, היות וזה אחד הנושאים שאני עוסקת בהם בעיקר באמת ב-20 שנה האחרונות. זה התחיל באמת מתוך העשייה שלי עם הנערות והצעירות, שהתחילה ב-2002, כן, פה הייתי צעירה. והכשרנו את הנערות האלה להיות מנטוריות, לעזור בעצמן לנערות אחרות במצבי מצוקה. לאורך כל השנים אני הנחיתי לצד הנערות האלו, אני שיבצתי אותם לסטאז', אני נסעתי בכל רחבי הארץ לשבץ אותם בשירותים שבהם הם התנדבו וסייעו לנערות אחרות, ואני ראיתי לאורך כל השנים האלו כמה הן תורמות וכמה הן יכולות לתת, אפילו שהן לא נשות מקצוע, אלא הן יודעות לפעול, יש להם ידע אחר, משלים, חשוב כמומחיות מהחיים. אני המשכתי את העשייה הזאת עד 2013, עד שהגעתי לכאן למעשה, וכאן אמרתי שאני רוצה שגם הסטודנטיות שלי ילמדו מנערות, והקמנו קורס והן לומדות פה, ונערות מגיעות לפה פעם בשבוע למשך סמסטר שלהם בקורס אקדמי לצד הסטודנטיות, ומלמדות את הסטודנטיות מה שהן יודעות על גיל ההתבגרות, על מצבי מצוקה, על מה זה לקבל עזרה, מהי עזרה שהיא מיטיבה עבורן. וזה קורס מיוחד במינו, באמת שחצי קבוצה היא נערות וחצי קבוצה היא סטודנטית, והמנחות של הקבוצה הזאת זה אני ונערה כה מנחה, בוגרת אחת המחזורים הקודמים, שהיא כנראה המרצה הצעירה ביותר באקדמיה הישראלית בכלל, כי בגיל 17 היא כבר מקבלת משכורת מהמרכז האקדמי רופין על התפקיד שלה כמנחה של הקבוצה הזאת יחד איתי. וגם שנסעתי לאוקלהומה בשנת 2020-2021 להיות חוקרת אורחת, החלטתי שאני פותחת קבוצת הכשרה למומחיות מניסיון חיים, וכיוון שהיה אז קורונה, אני לא יודעת אם אתם זוכרים, היה פעם דבר כזה, קיימנו את כל המפגשים בזום של קבוצת נשים שכולן שורדות התעללות והזנחה בילדות, 12 מפגשים, כולם היו בזום, להכשיר אותן להיות מומחיות מהחיים ולהעביר את הידע הזה הלאה. ובאוגוסט 2021 שהתכוננתי לחזור חזרה לארצנו, עשו עבורי אירוע פרידה מאוד יפה ומשמעותי באוקלהומה, והזמנתי את חברות הקבוצה מתוך בעיקר נימוס, כי לא באמת חשבתי שמישהי תגיע, כבר עשינו את הפרידה הקבוצתית, והיה כמעט כל הקבוצה הגיעה להיפרד ממני לפני הטיסה ארצה, חלקן 3 מהם לקחו טיסות פנים בארצות הברית בשביל להגיע לאירוע. אני אומרת את זה לא כי אני חושבת שאני נורא מיוחדת, אני חושבת שמה שהיה מיוחד הוא הרעיון, שיש להן מה לתת מעבר לסריטה, לקשיים או לטראומה. כפי שאומרת ברנה בראון, one day you will tell your story of how you overcame what you went through and it will be someone else's survival guide. סיפורי ההישרדות של האנשים יכולים להיות איזשהו מדריך לאנשים שעוברים טראומה, וזה הפרדוקס הגדול, כפי שיוסי כבר דיבר מהבוקר, אני רק ככה מתחברת אליו ואומרת שזה הפרדוקס של הטראומה. יש לה כוח הרסני ביותר מצד אחד, אבל גם מהצד השני את הכוח לשנות, לעשות טרנספורמציה ולקום חזרה באמת מהאפר. אני מקווה שנוכל לעשות את הכיוונים האלו
אם זה אצלנו ברופין ועוד יותר חשוב במקומות שאתם באים מהם. תודה רבה.